צהריים טובים לכולם, חג פסח כשר ושמח. שמי קייקוב יצחק, והיום רציתי לדבר איתכם על שמן שנקרא ווילד אורנג'. ווילד אורנג' זה שמן תפוז. שמן תפוז הזה יש לו כמה תכונות מעולות. הוא ממש משמש אותי באופן אישי, אורך חיים אינטנסיבי, היום הכנסה אחת לא מספיק, אני עובד בכמה עבודות. זה נותן לי בוסט של אנרגיה, שמחה ורצון להמשיך לפעול במהלך היום. הוא שמן מאוד טוב, הוא שמן מאוד אנרגטי, הוא גם מאוד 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 טוב לנשים בהיריון. הוא מרפא שרירים, הוא עושה את הלידה של הנשים יותר קלה. שמן מומלץ באופן כללי הוא חיוני מאוד לשיפור מצב רוח, נגד חרדות. הוא שמן מאוד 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 טוב, לי זה עוזר באופן אישי. ניתן בשמן הזה להשתמש בו או במריחה על השפתיים, או להריח אותו, או לשים כמה טיפות על כרית או בד. הריח שלו מאוד מאוד נעים, והוא מאוד עוזר, לי הוא עוזר באופן אישי. מאחל לכולם המשך חג שמח, וקחו בחשבון שווילד אורנג' ייתן לכם את מה שאתם צריכים.